לא מעט אנשים סובלים מכאבים כרוניים. חייהם של אותם אנשים עלולים להיות מתסכלים וקשים כאחד. כדי לשמוע על שיטות הטיפול ועל דרכים להתמודדות עם כאבים כרוניים, נאמר שלום לדוקטור ברקת שיף קרן, מומחית לכאב ולהרדמה. שלום. שלום דוקטור ברקת, תודה שבאת. מה זה כאב כרוני? בואי נתחיל, מה זה כאב? מה זה כאב? אוקיי. כאב זאת חוויה סובייקטיבית, לא נעימה, ככה היא מוגדרת. זאת אומרת, יש, ההגדרה הזו זאת לא הגדרה פשוטה, כי תשאלי סטודנט לרפואה מה זה כאב, הוא יתחיל להתבלבל. אז כאב זאת חוויה סובייקטיבית לא נעימה, שמוגדרת במושגים של נזק רקמתי. זה יכול להיות נזק רקמתי אמיתי, או רק מורגש כנזק רקמתי. למשל, כשבן אדם בא ואומר לך, מתפוצץ לי הראש, מן הסתם לא מתפוצץ לו הראש, לא. כאילו מי היה מתפוצץ לו הראש, הוא היה או בחדר ניתוח, או בבית מתחת קרון. לאדמה, בדיוק. מהו כאב כרוני? אז כאב כרוני זה כאב שנמשך מעבר לזמן הסביר שצריך היה להיות הכאב הזה. למשל, כאב כרוני אחרי דקירה יהיה שונה מאשר כאב כרוני אחרי נפילה. ניתוח, או נפילה, או ניתוח עמוד שדרה. כאילו, אתה מצפה שימשיך לחולה, לבן אדם, לסובל, ימשיך לכאוב לו פרק זמן מוגדר. בדיוק, ואחר כך זה מעבר, זה כבר הופך להיות כרוני. בעצם אנחנו מדברים אבל באנשים שהבעיה הרפואית שעומדת מאחורי הכאב היא בשליטה, ואנחנו מתמודדים עם הכאב. לאו דווקא. יכול להיות שהבעיה שעומדת מאחורי הכאב היא לא בשליטה, nevertheless, לעומת זאת, כואב להם, וצריך לטפל בכאב. הכאב היא מחלה בפני עצמה. מעבר לזה שזה תמרור אזהרה, למשהו שמתרחש. בכאב כרוני זה הרבה פעמים כבר לא תמרור אזהרה. זה כבר דבר, זה כבר המחלה עצמה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על התמודדות עם הכאב כמחלה. בדיוק. איך מתמודדים עם הכאב כמחלה? מה עושים? אז איזה סוגי כאב? קודם כל, כדאי להגדיר לחולה שמדובר כאן במחלה. שזה לא סימן וזה לא דבר ש... אולי יעבור, כי כאב כרוני ברוב המקרים לא עובר. כאב כרוני זה דבר שמלווה את החולה לאורך כל חייו. וכמו שאת אמרת, זה גם עושה את החיים קשים וגם מתסכל. כי הרבה פעמים הסביבה לא מבינה מה זה. מה הבן אדם הזה חווה. ונהיית אפילו אולי חסרת סבלנות כלפי הסבל הזה. והחולה שסובל מהכאב, הסובל, לא נקרא לו החולה, הסובל הופך להיות מאוד מבודד. מאוד מאוד, יש ספר שנקרא כאב, מדע הסבל, שכתב אחד בשם פטריק וול, הוא מתאר איש שביקש שיחתכו לו את האצבע, יחרטו לו אותה, כדי שיראו שבאמת יש לו מקור לכאב כדי להראות כל לאחרים. הזמן. כי למשל, אנשים שסובלים מכאב גב כרוני, חושבים שהם שקרנים, חושבים מה זה יכול להיות, כל הזמן כואב לו, כל הזמן הוא מתלונן, או... את הזכרת את המילה פיברומיאלגיה קודם, לפני שהתוכנית התחילה. חולות שיש להן פיברומיאלגיה... מפסיקות להתלונן כי הן מתביישות כבר. או שהן פשוט מסתגרות בתוך עצמן, בדלת העמוד שלהן, ומוצאות את עצמן מבודדות ו... זאת אומרת, יש גם כאב וגם בדידות. איך אנחנו עוזרים? אז קודם כל, כמו שאמרתי, צריך להכיר במצב. ודבר שני, צריך להסביר לחולה שהוא יצטרך להתמודד עם הכאב הזה. זה כמו דיאטה, זה לכל החיים. נכון. וצריך, והשלב הבא זה באמת לעזור בכל מיני אמצעים. אז יש לנו כמה אמצעים. קודם כל, טיפול, נקרא לזה בהיביוריסטי. התנהגותי. התנהגותי. לנסות לעשות איזשהו שיקום של השינה, כי הרבה פעמים אנשים לא ישנים כי כואב להם. חסרי תיאבון, אז אנחנו צריכים לתת להם איזשהו מזון מיוחד. זאת אומרת, לתמוך בדברים הסביבתיים? בדברים הסביבתיים שמסביב, והרבה פעמים כאב גורם לאנשים לפרוש מהחיים הפעילים. לאפשר לאנשים לחזור לחיים בחברה, לחזור לפעילות גופנית. מה לגבי טיפול בכאב עכשיו, עצמו? מה יש לנו בשביל זה? אוקיי, אז קודם כל תרופות. יש תרופות. קנאביס? קנאביס זאת התרופה, בעיניי, הטיפול האולטימטיבי לכאב כרוני. כי עד, בוא נגיד... כי שוכחים שכואב לך. לא? לאו דווקא, הנקודה היא לא שכחה. הנקודה היא אפשרות להתמודד עם הכאב, לשים אותו בצד.
זה לא שהכאב נעלם, זה לא כמו כאב שנובע מדלקת, פרקים למשל, שנותנים תרופה אנטי-דלקתית, ואז הדלקת נעלמת והכאב... אבל זה מסיט אותו הצידה. זה מאפשר לבן אדם לנהל אורח חיים פרודוקטיבי, להיות בחברה, כל הדברים האלה, תוך כדי קיום הכאב. מה לגבי טיפולים נוספים, בלוקים, תרופות, טיפול משלים? תרופות, אנחנו, את קפצת ישר לקנאביס. מבחינת החוקים של מדינת ישראל, קנאביס הוא הקו האחרון בטיפול. זאת אומרת, החולה צריך לקבל קודם כל תרופות מהסוג של אופטלגין, אקמול, נונסטרוידלס. הולך ועולה בדרגת בדיוק. ה... בדיוק. היה פעם סולם כאב, היום קוראים לזה מעלית הכאב. בקיצור, לפי דרגת הכאב, כך הטיפול. וזה התרופות, ואחר כך יש כל מיני, הבלוקים באמת זה השלב הבא. הבלוקים, לצערי, הם שיטה מאוד טובה, אבל לטווח מאוד מאוד קצר. זה עוזר לתקופה מסוימת, ואז אם הגורם לכאב עדיין קיים, הכאב יחזור. והבלוקים, יש להם את תופעות הלוואי שלהם ואת הסיכונים שלהם. למשל, ה-FDA מאוד לא ממליץ על אפידורלים, מה שהרבה פעמים החברים שלי שוכחים, להגיד לחולים. זאת אומרת, יש לזה מחיר. נעצור כאן. תודה רבה, דוקטור ברקת. ערוץ הבריאות. ייכנסו לאתר goodies.tv.